קבלו בהרבה מחיאות כפיים את הפוגרום הגברי. תלמידי תיכון שואה, אתם נמצאים בשידור חי בערוץ 2, נא להתנהג בהתאם. מסיבת התקציב שלכם השבוע היא להרים מופע פורים בלי שאף אחד מהצופים ייעלב. אם אחד מהצופים נעלב, צברתם פסילה. אם צופה פוחד, אתם פסילות. אם אחד ההורים של הצופה מתלוננים להפקת האח הגדול, נכשלתם במשימה. אל תשכחו שהמופע מתועד 24/7. יהיה לכם להצלחה והמשך יום נעים. תודה גדול. היי, אוקיי. מה גרשום, מה הולך? מה גרשום? אני עודד, אחי. עודד? בוא נראה מזהים, אחי, לא הולך עודד. וואלה, פיצוץ. תשמעו חבר'ה, חשבתי על זה כבר הרבה זמן, ברצינות כאילו. חייבים צריך מישהו חדש לחבורה. וואלה, אחי, צודק. בוא נצטרך מישהו עם רישיון. רישיון כזה, חייבים, טוב, יש לי רעיון. בוא נצטרך את שטאווי. יש לו רישיון. שטאווי טוב, אחי. פוצץ שטאווי, פוצץ. סמק. וואלה, יש לי עוד רעיון. נודר, בוא נצרף את יותם. כן, יותם. נו, ג'ון סינה. יותם הוא אומר. יותם זה ממש טוב, למה יש לו רישיון. טוב, עזבו את זה עכשיו. עם מי יושבים היום בערב? אח גדול. מה, מי נראה לך כדי שנשב היום בערב? על מי חשבתם? אני אומר בוא נשב עם הבוכנות. הבאתי שם מכיר שם את כולם. לא, אחי, אפשר. קפר כישף אותם. קפר כישף אותם. טוב, מה עם השביסטיות? לא שביסטיות. אמרתי לך, בא לי מישהו עם חזה, משהו שטוח, בא לי מישהו עם גוזיה, אחי, מישהו עם גוזיה. נודר, שישיסטיות. נודר! לא, אי אפשר שישיסטיות, הן לא שוטות, אחי. מה זה משנה לא שוטות? שם אונס אחד ואתה מסדר. וואו. אין, אחי. נגמר לנו שם אונס. די. טוב, תקשיבו רגע, חבר'ה, מה אתם אומרים אולי, טכניקיות? אין, אחי, שמעתי מדולקתי. פוצץ. אז אולי חטניקיות. לא, הם במפמר מחר. פוצץ חטניקיות. אולי זייניקיות? אין, אחי, בר מצווה. ו"ניקיות? בת מצווה. אולי איניקיות? איניקיות. וואי, אתה גדול, אחי. שוב, ברצינות אתה גאון. מדהים. ניקיות. הם עדיין לא קיבלו מחזור. ככה אנחנו חוסכים כסף בקונדומים, למה אחרי הפוקר, אחי, אין שקל על התחת, אין שקל. יאללה, סגרנו לו איניקיות. סגור איניקיות. טוב. מה לובשים? סקיני חולצה נשית ואני מוכן. תקשיבו רציני, שטגן הנעליים הכתומות. קל האדומות. אין, הגלילות שבטוניקה וברשקה. השמלה מ-H&M שלי נודר. מדהים. טוב, שמעו, מי עושה לי פן? למה השיער שלא מסתדר. אומר לי פן, זה עכשיו. תגיד מה, אתה גיי? פן? אני קניתי בייביליס משוגע. יצא מבוהל לגמרי. מבוהל מארץ הבעלות. טוב, יאללה, מוכנים? כן, יאללה, בוא נראה.
חמישי הגיע והוואטסאפ כבר רוטר, אם איתם מתקבל בודק מתקבל, מזמין את החמישיות לחבר'ה לדבר. רפפפפפפ יודעים על אמהות וחושבים שזה בסדר, הפכנו בארון ופכנו את הסדר, אבא שלי עושה לי להביא ביד בחדר. רפפפפפ אצלנו בחבורה, לאנוס זה כמו מצווה, לא משנה אם היא שווה, העיקר שהיא קטינה. אצלנו בחבורה מקבלים את המכנס, כל אחד פה הוא אנס, כל אחד פה הוא אנס, ככה זה הסולומונים בשעות דרום ונוח, הייתי ברוח, ככה זה הסולומונים, יובל סיסמן יוטה גודל נוח, ככה זה הסולומונים מקבלים את המכנס, כאילו בחמאס, כל אחד פה הוא אנס, ככה זה הסולומונים. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה, מר גיל לבנה, לשאת דברים. בוקר טוב, פורים שמח, תיכון שוהם, חג שמח, כולם, שמח לראות את כל התלמידים, כל הכבוד לחבר'ה על העבודה, יופי של עבודה, באמת מי שלא יודע, היום חודש אדר, פרשת ואדר, ובאמת אנחנו שמחים. אני לא אלאה בחבר'ה כי הם באמת עבדו והשקיעו והמופע נורא יפה, אז אני אסיים בשיר קטן. שיר מאת המשורר א' תבורי וסמך בוי. עכשיו היי יו ג'ורדי, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה, פומצה צצה פום, פומצה פומצה, קל. אוקיי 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 אוקיי, אוקיי, תשים גיטרות. ג'ורדי ג'ורדליש, בן אל תבורוש וסאט בוי. אוי, אוי, אוי. תודה רבה, חג שמח. תנו את תומר שביט. תומר בולבול. מה קרה? אל תשאל אח גדול. די, נמאס לי בחבורה הזאת, אח גדול. אתה לא מבין, זה יום חרא היה לי. תספר לי, תומר. הכל התחיל כרגיל, אתה יודע. אליאס כבר בקופסה השלישית שלו. אופק סבירי מרביץ לקירות, אתה יודע, לא משהו חדש, אח גדול. איפה כל שרה? פתאום פורטל הגיע, אתה יודע, כמו תמיד, זה לנו את השכל. צוללות, כימיה, עינת. מה הולך חבר'ה? מה הולך פורטל? איפה היית? הייתי צעירת, עשינו ניסויים. ניסויים? מה אתם צוחקים? ניסויים זה אחר חומצתי והפקות פניצילין. והם הרי יודעים שאני רגיש לנושא ההפקות. אחי, תומר שומע אותך, אתה יודע מה ראשון לקרל במהפקות? פתאום סילבון הגיע. סילבון? סילבון? פיליפ בריק סיטבון. אולה פיליפו. סיטבון, איפה היית? מה? איפה היית סיטבון? וואלה, אל תשאל, שמתי מנחדים בגן. ואז פתאום ברק מגיע עם איזה קעקוע מוזר על היד, משהו לא ברור. רגע, ברק, אבל הוא לא בנרקומנים. תשמע אח גדול, האמת ברק לא בנרקומנים, תשמע זה חתיכת תסביך. אבל עזוב לא עכשיו, לא נעים. מה הולך חבר'ה? מה הולך ברק? תראו את הקעקוע החדש לי. וואי יפה אחי. מה, תספר לי מה זה? זה ברק, ובפנים יש שקיעה. שקיעה אחי? מה קשור שקיעה? אחי, השם שלך זה ברק שחר, מאוד פשוט, שחר זה זריחה. מה קשור פה שקיעה? מה? שחר בוא'נה, אתה דפוק לגמרי. זה קוף, כל החיים אשכרה. מפגר, קוף, מפגר. מפגר שהוא קוף. איזה קוף.
ומה עם השאר? אתה יודע, אח גדול, כמו תמיד. גוזלן בא, מקריח לו. אמסלם בא, חרטט ציפורים. אתה יודע, לא משהו רציני, אח גדול. אני מבין, אם הכל כרגיל, למה את... אני מבין, אם הכל כרגיל, למה אתה עצבני? ואז ג'מאעה נכנסו. תעשו כבוד! הפאקינג ג'מאעה של הבית ספר! תעשו כבוד! ממש לא! איפה אמא? תעשו כבוד! מה זה? כבוד! לג'מאעה של הבית ספר! מה זה? מה נראה לכם? מה שמעתי? שאתם יושבים עם אמא! עם שביעיסטיות! מה שמעתי? מה זה הדיבור הזה? יא שמאלניות אוהבות הפועל! למה מי אתם בכלל? אלה סגה, אלה סגה. מי אנחנו? מי אנחנו? כן, כן, מי אתם? אני אראה לך מי אנחנו! 24 חברות, אנחנו ג'מאעה, שלוש אחד רצים הבר, כל אחת פה אמה, אבל זה בזקינטוס, גם דייל במטוס, למי יש טרמפ לבתיה? האקס שלי היה עובר איתי בפיצה רומא, ואם הטלתי גבו שוב היא תיכנס לקומה, תלת כיסם גם הדנום לא מפחידה, והטליה נהבדה. שרמוטות מעשנות, שומעות רק כבדיר, סיגריה אלקטרונית ופרחים רק מספיר, חיות במחששה, מפילות כמה ראשים, וכן שלוחה שמביאה רק לקשישים. שרמוטות מעשנות, שומעות רק כבדיר, סיגריה אלקטרונית ופרחים רק מספיר, חיות במחששה, מפילות כמה ראשים, וכן שלוחה כמו רפסודה של קרשים. אתה מבין, אח גדול? איזה תספיך. הבעיה הקרית שלי לא בחבורה שלי, יש לי דווקא אחלה של חבר'ה. הבעיה זה שהג'מאעה פשוט קצת חיות בסרט, חושבת שהן מפחידות מישהו. היה לי קונפליטות שישיסטיות. אבל אח גדול, זה לא העניין העיקרי שבאתי לפה. אח גדול, יש לי רומן בבית. פאק, רומן עם אחותי. מה זאת המערכת המסובכת הזאת? אני לא מבין כלום. אחי, תירגע, זה לא כזה מסובך. עכשיו שעה שלישית, אתמול היה שעה חמישית. אתה יוצא מחדר 303, נכנס לחדר 404, מחר שעה שביעית, יום חמישי, מחר שבת, זהו, חדר 3,332 מיליון, זה לא כזה מסובך. עזוב את זה, ראית איזה שמיניסטיות שם עוד יש שם? קבל, אתה רואה? קבלת, תמר כהן שפיר! תמר כהן שפיר! מי זאת יעל? אני קבלת יעל כהן שפיר! עזבו את זה, אתם באים ללמוד תיכון? נכון, משמרות זהב. אחי! מה אתה דפוק? הבטיחו לי מועדון ענק, שתייה, ברמניות, שוות, ואחרי מה שקרה בין אלפסי לשילטון, לך תדבר בשביל השילטון. מה זה? מה אתה אוכל שם? זה? כן, מה זה? סתם נגץ, אחי, מה? נגץ? מישהו אמר נגץ? נגץ? מה קורה
חבר'ה, תיכון שוהם, כאן בן סלאמפי נגטס, אנחנו פה בבלוג, במופע פורים שביעיסטים. מופע פורים שמיניסטים. סליחה חבר'ה, יצאתי אאוט, יצאתי בחוץ, אני פה קוראים בסלאמפי. טוב, אז באמת פה זה המקום. Here all the magic happens. מי שלא הספיק ללחוץ על הפעמון פה למטה, לייק וסאבסקרייב. לייק וסאבסקרייב. טוב, בלי יותר מדי דיבורים, בואו נציג את השיר של השישיסטים, קבלו אותם. אני שיש, אני שיש. רק הגעתי לתיכון, בהפסקה חוטף בלון, החברה זרקה אותי, עם שמיניסט הלכה לישון. לא מוצא את הכיתה, אז הולך למחששה, מרוקנים לי את הקופסה, מרים אחת מהרצפה. הזמינו אותי למסיבה, אמא שלי השתנקרה, פתאום הגיעה המשטרה, וכולם בחקירה. על שמיניסטית מתחרמן, כל היום רק מעונן, מת להיות שמיניסט אבל אני שישיסט. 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 אתה רוצה אוטו חדש? את רוצה מטבח חדש? רוצים כסף? חדש, מארגנים נשף לשכבת י"ב, גובים 350 שקלים מכל תלמיד ומרוויחים בוכתה של כסף. מרבו להירשם. קבלו את השקפקפים. כולם פה בתיכם וזה ממש נחמד, חוץ מנאורה יטמבל מביא את הנרגילה מדבר אחד אחד, וצח מנקה את הטאב ימין ושמאל את ההגה נזיר. עברנו את הראשון לפני שנה, שמאל ימין שי מירון המאני, תכינו את הדברים להפסקה, פה פעם מלחמה, איך כולם פה זורקים את האוכל, פה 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 פה, קרב אוכל משוגע בחנוכה, פה פעם מלחמה, איך כולם פה זורקים את האוכל, פה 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 פה, לאביב מצצה והשתקן, לאביב מצצה והשתקן. מה הבעיה חנדל? אתה באת תלבחים ילו, מיקה, מפסטו, אלון? קיצור, מה אני אומר לך? לא לעניין איך שנכנסת לו באוטו ככה, אחי, מה? תקשיב, אני אסביר לך. אני לא מבין למה רק נהגתי ולא שתיתי. רק נהגתי.
בוא'נה. תיקון 30,000 שקל, ההורים משלמים, אין לי מה לעשות עם זה. שמע, ומה שאמרתי לך מקודם, שעקפתי אותו, הוא נסק בנקבה, אז עקפתי אותו, לא אכפת לי שהוא השוטר, באמת על הזין שלי. פעם באתי שלי. כאילו, תוך לא יודע, יש לי כסף, זה עוד ששמת. באמת, כאילו. חבר'ה, קצת לעניין פה. תקשיבו, אנחנו הקקקות. אנחנו המנהיגים של השכבה הזאת. בואו נתחיל לארגן את היום הראשון שלנו. נכון. כן, הוא צודק. יש רק עוד 364 ימים, 9 שעות, אח שלי, אחי. יאללה. צודק, אנחנו בפיגור משוגע. יאללה, בוא נתחיל לעוד רעיונות, למה אין זמן. טוב, שרמוטות. שמעו רעיון. ככה. נעשה סקר בפייסבוק על הנושא קיבוץ. קיבוץ. נעשה רפת בבית ספר. חדר אוכל, חדר ילדים, מה אתם אומרים? לא, מה חדר ילדים? תקשיב, יש רעיון הרבה יותר טוב. אני חושב, נעשה קפוארה, רזגניות ברזילאיות, הכל ברזיל, קרנבל, מה אתם אומרים? בוא'נה, אח גדול, מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב? לא יודע, שאלו את קטן. קטן נדע מה לעשות, תמיד טוב. אני מתקשר. תקשר אליו. הלו קטן אחי. מה נשמע? תשמע, זה לגבי היום הראשון, חשבנו לעשות קפוארה. נושא של... קפוארה קטן צבני. ביום הראשון... עם המיקרו... כמה סיבובים אתה עושה שם? איך הרגל מתעקמת ככה? לא בעניין. קטן לא בעניין. טוב, שמעו, קשה לי לחשוב ככה. בוא נוריד חולצות. תורידו חולצות חבר'ה, תורידו. זהו, הורדתם, עכשיו אפשר להתחיל, חברה של הומואים, עכשיו אפשר להתחיל? מה זה? מה זה? תירגעו. אתם לא מבינים שאין עוד הרבה זמן ליום הראשון. חייבים להבין זה רעיון, הלוואי שיבוא מישהו עם משהו טוב, משהו שיתפוס, משהו ירוק, משהו טוב. מי המישהו? הם הפחידו בשלטים שלהם, אנחנו הולכים להציג את השלטים, להוריד לנו חייבים להלפיד וחצי מאיתנו בכספים, וזה הולך לצאת נדיר. והשכבה שמעלינו הפחידה בפחד ובחולצות ובמים ובדברים, אז זה גם צריך לקחת מהם, ואנחנו הולכים להיות השכבה הכי מפחידה שתיכון פעם לידה. תקשיבו, ג'ונגל, כל הבנות, תקריב את המסכות, כולם על הלוד, תקשיבו את השבע, טורפת בתוך הזה, עוד לכם טורף. ג'ונגל, כל הבנות. הולכים להיות השכבה הכי מפחידה שתיכון פעם לידה. סיבה, צבע ירוקות, אבל הכל ירוק, הכל ירוק, אז זה גם צריך לקחת מהם. ישראל 2017. זה מתחיל בשיחת וואטסאפ ואני מצטטת: אח שלי היום לומדים לעוף. אח שלי היום לומדים לעוף. הכוסברה במקרר, הפטרוסיליה כבר נקצצה, חביתת הירק מתבשלת. מי שצוחק ודאי יודע על מה אני מדבר. אני הולכת להראות לכם סרטון. הסרטון קשה לצפייה. מי שקשה לו, שיסיר את המבט מהמסך. אין סרטון. טוב, שומעים? בואו נעשה הצבעה על הנושא. מי בעד? אני בעד. אחד כן, אחד לא. אחד כן, אחד לא. אחד כן, אחד לא. אחד כן, אחד לא. קבלו את השביעיסטים! הסתכל מה אור אמר סתכל, נגמר מלווה וישר מפשל. כל היום רק נבחנים, הם ממש נבחנים. געקו המכוער שפסתי, הוריד ברס תכניס תעלה. יש מסיבה אז נוריד את החוצה, כי
עשה תכונה קעקוע מכוער של פסי, כולן מעוברות מפוצצות חדשקונים, היו פעם שוות היום כמו בבונים, כפיר לוי לא סטן, דודו חספני, אין לי רישיון תוספק אז אני מזמין מונית. חספנית, חספנית תלמידי תיכון שוהם, הצלחתם לעמוד במשימה השבועית שלכם. אתם מוגנים מפני הדחה וזכיתם להישאר בתיכון שבוע נוסף.